תחנת הרכבת. שעות מאוחרות אחר הצהריים. היה שם בלגן אימים. הכל מאובטח על ידי הצבא הגרמני. קצינים שצועקים פקודות. חיילים גרמנים, חיילים רומנים. רכבות מסע. סגורים. קרונות סגורים. וממיסים אחד אחד בפנים. על כל קרון, בסביבות 100 איש. ייתכן יותר קצת, ייתכן פחות. בעמידה, סרדין, בעמידה ליד סרדין. קרון סגור, אין אוויר. מאבדים את תחושת הזמן. לא יודעים מה שקורה. לאן אתם חושבים שאתם? לא יודעים. בכלל לא היה זמן לחשוב. היה טירוף. האנשים היו מטורפים. אנשים הורידו את הבגדים, התפשטו. אנשים פתחו, היה להם חגורות עם כסף ותכשיטים וזה, פיזרו את זה, אנשים השתגעו. ידעתי דבר אחד, שאני צריך לצאת משם. אנשים התחילו שם ליפול, אנשים התחילו למות. זה היה רק תוך שעתיים, שלוש הראשונות, התחילו כבר, אנשים גססו מהסיבות שאמרתי קודם. והייתה מלחמה להגיע לפתח האוויר. בשלב מסוים, אני לא יודע איך התרחב קצת הפתח ההוא, ואני הייתי ילד צנום, ואמרתי, התחלתי לצעוק, אני יוצא החוצה. זה היה בדיוק במצב, לא בתחנה, זה היה במרחק של איזה 2 קילומטר, כי כשעושים את המנברות האלה כדי לסדר את הקרונות, את הרכבות, מתרחקים מהתחנה וחוזרים אחר כך חזרה, וזה ככה הלך הלוך וחזור. כשהרגשתי שזה יותר רחוק, לא מתחנה, והיה המולה מבחוץ לא נשמע כל כך, זאת אומרת שהרגשתי שאנחנו במקום יותר מבודד, אני נתליתי על הפתח הזה וקפצתי